לא מיצינו את הנפלאות של שבוע שעבר, אז אחד, ובנוסף לזה, אנחנו ברוך השם עומדים בחסד שביסוד, בחיית שבוע של היסוד, אז חלק מהזמן למדנו את הכוונות של הספירה של השנה בדרך שלא אמרינן, אבל כאן יש לנו הזדמנות ללמוד, להתחיל מראש, אז נעשה, נשתדל לו עכשיו לחזור, טיפה להתבונן, טיפה להעמיק, בפרק שהוא עדיין מהנפלאות של שבוע שעבר, פרק של הכוונות של שבוע היסוד, היום וכל השבוע הבא עלינו לטובה. נחזור בקיצור על הכוונה שהרב לימד השנה, כוונה מיוחדת, כוונה מיוחדת בפשטותה. יש לנו שבעה שבועות, קראנו עליהם בפרשה בשבת, שבעה שבועות תספור לך, מאחר חרמש בקמה, ובעצם כל שבוע הוא שחזור של השבוע הראשון לבריאת העולם, בכלל קר גדול, שכל כל שבוע בכלל, מדובר בחסידות, למה אנחנו כל פעם עונים מחדש, יום ראשון, יום שני, וכל מכי השבת, היה צריך להיות אחר כך יום שמיני וכך הלאה, אבל החזרה ליום ראשון אומרת שיש איזושהי מעגליות בבריאה, או שכל פעם העולם נברא לשבוע, כל פעם שבת מאפסת, אפשר לנסח את זה בכל הניסוחים, אבל יש משהו שכל שבוע בעצם חוזר על הבריאה הראשונה. כשמגיעה חטיבה יחידה של שבעה שבועות, אז זה נהיה כל פעם שבוע, אפשר לכלול אותם, לסמן אותם ביחד, זה הזדמנות להתבונן לא רק בכל שבוע לפני עצמו, כי זה שחזור של השבוע הראשון לבריאה, אלא לדבר על התקללות. כל שבוע הוא שבוע שלם של ימי הבריאה, בתוך יום אחד השבעה שבועות הם בעצמם כנגד שבעת הימים, ובכל שבוע יש את כל שבעת הימים, התקללות. ההתבוננות הפשוטה, היסוד הפשוט, הכוונה הפשוטה של ספירת העומר. ושוב, וכאן הכוונה היא להתבונן בששת ימי בראשית, שבעת ימי בראשית, ששת ימי המעשה ושבת, מה יתחדש בכל יום בבריאה, ולהתבונן איך כל אחד מהימים יש בו את כל השבעה, את כל התהליך. שוב, למדנו על זה רב לימד את זה בשביל של פסח, וחזרנו על זה בשבוע שאחריו, כמדומני בשיעורים כאן. ונתפס אחר כך בגיליון של שבוע אחרי פסח. ונחזור זה עכשיו בקיצור, ונתמקד, נתבונן בשבוע של היסוד. היום הראשון של הבריאה, והיום אלוקים יהי אור ויהי אור, היום של בריאת האור, כשבלימוד של זה, גם אז וגם בכוונה שנתבונן ביום, הרב שם דגש על זה שהבריאה היא האור, אבל בעצם עוד לפני האור מופיע חושך, והחושך תופס מקום חשוב, נקרא אלוקים, ההבדל אלוקים בין אור לחושך, נקרא אלוקים לאור יום ולחושך קרא לילה, בערב ויבוקר יום אחד, יש כאן אור שיוצא מתוך חושך, וגם אחרי שהוא יוצא מהחושך, אור וחושך משמשים בערבוביה. אחר כך באמת יש את היסוד של ההבדלה וההבדל אלוקים בין האור ולחושך, שהוא בעצם יסוד עיקרי של יום שני, של הרקיע, ואחרי ההבדלה הזאת יש התקללות, וערב, ובוקר, יום, כל נכלל ביום אחד, ויש זה יום של בריאת האור, כולל זה שהאור הוא עדיין במצב, במציאות, על רקע חושך, ועם החושך, אור וחושך משמשים בערבוביה. היום השני של מעשה בראשית, אמרנו, יום של הבדלה, יום של בריאת הרקיע, ההבדל, הרקיע מבדיל בין מים למים, בין מים עליונים למים תחתונים, הכוח של ההבדלה, היסוד של ההבדלה שייך ליום שני של הבריאה, היום השלישי של הבריאה צומח, תדשי הארץ, דשא עשב וכו', יש עוד נשלם את הבריאה של היום השני, קבוע מים במקום אחד ותראה יבשה, והעיקר שהיבשה הזאת, חוץ מזה שעושים סדר, העיקר שהיבשה הזאת יש בה את כוח הצומח והיא מצמיחה צמחים, אז החידוש של יום שלישי של הבריאה זה צומח. היום הרביעי של הבריאה, שמש וירח, מאורות. והיה אז לוקחים את שני המאורות הגדולים. כאן קצת הרב דיבר על
השיעור המקורי, בכוונה המקורית, על החידוש של המאור ביחס לאור, שהאור הראשון הוא אור יחסית מופשט, יחסית אור המאיר לעצמו, אפילו שאפילו עוד לא לגמרי יוצא החוצה, עוד משמש בערבוביה עם החושך, והמאור זה כבר יכולת לקחת את האור הזה שהוא מתעצם ומתעבה והופך להיות אור המאיר לזולתו, כוח של אור להאיר לזולת. זה המאור, זה החידוש של היום הרביעי, היום החמישי של הבריאה, החידוש שלו, התפשוט, ביום השלישי התחדש הצומח, ביום רביעי מתחדש החי, חיות, בהמות, סליחה, לא חיות, בבמות עדיין יש, אופי אופף על הארץ והדגים וכל רמס עדיין לא החיות והבהמות, אבל החידוש של החי כבר קורה ביום חמישי. והחיות והבהמות שנבראו ביום שישי הם בעצם תשלומים, הם סיום הבריאה של יום חמישי, כמו שביום שלישי יש תשלומים לבריאה של יום שני, אבל זה לא העיקר, זה וירא אלוקים כי טוב הראשון ביום שלישי הוא בעצם שייך ליום שני, וגם ביום שישי, אף על פי שביום חמישי כבר נאמר כי טוב, כל הבריאה של החי זה המשך כחיות, והבהמות זה המשך לבריאה של יום, של יום חמישי. גם ביום שלישי שנאמר בו פעמיים כי טוב יש בעצם השלמה ליום שני, וגם ביום שישי שנאמר בו פעמיים כי טוב יש בעצם השלמה ליום חמישי, והבריאה העיקרית של יום שישי, כפשוט ומובן, זה נזר הבריאה, זה אדם הראשון, ואם השתמשנו קודם במונחים של ההתפתחות של הדצחם, של הצומח והחי ביום השלישי וביום החמישי של הבריאה, אז את האדם כאן נכון להגדיר כמדבר עוד שלב, עוד עלייה בהתפתחות, בשכלול של הנבראים. הבריאה של יום שישי זה האדם הראשון, הבריאה של המדבר. בעין שבת, בשבת לא נברא שום דבר, אבל יש בשבת חידוש גדול, בת שבת, בת מנוחה, נשלמה כל המלאכה, אז החידוש של שבת זה המנוחה. שבכל שבוע המנוחה היא המנוחה של העניין של אותו שבוע, אבל יש בה גם סוג של היפוך, היפוך מגמה. כל השישה ימים היא ימים של עשייה, ושבת במובן זה היא שביטה מכל מלאכה, היא הגעה לסיום, ולא רק לסיום, אלא למין מעבר לאור חוזר, לאיזה היפוך, לאיזה גילוי של משהו אחר, לגמרי אחר, עכשיו זה אחר והפוך בתוך העניין של אותו שבוע. עכשיו, להרגיל ללשוננו, אור, רקיע, צומח, מאור, חי, אדם מדבר, מנוחה. וזה שבעת ימי בראשית, כמו להגיד חסד ופרט, תפארת נצחות, יסוד ומלכות, כמו להגיד ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, זה חומרים, אור עם חושך בערבוביה, רקיע, צומח, מאור, מאורות, חי, מדבר ומנוחה. וכל שבוע יש בו התכוללות. כלומר, השבוע הראשון, נראים אותו בשביל של פסח, השבוע של החסד, זה השבוע של יום ראשון. וכל ההתכלות שבו היום הראשון זה אור שבאור, והיום השני זה הרקיע שבאור, והיום השלישי זה הצומח שבאור, והיום הרביעי זה המאור שבאור, והיום החמישי זה החי שבאור, והיום השישי זה האדם או המדבר שבאור, והשבת זה המנוחה שבאור. השבוע, שוב, כמו שאנחנו היום נכנסנו לשבוע היסוד, וההתבוננות שלנו בכל הבחינות, כמו שהן בספירת היסוד, עוד פעם, לאמן את הלשון, נגיד אותם, ואחר כך נסביר אותם. היום הראשון זה האור שבאדם או שבמדבר, היום השני זה הרקיע שבאדם במדבר, היום השלישי זה הצומח שבמדבר, היום הרביעי זה המאור שבמדבר, היום החמישי זה החי שבמדבר, היום השישי זה המדבר שבמדבר, והיסוד שביסוד, יום חשוב, ושבת, היום השביעי של השבוע, של השבוע הנוכחי של הספירה, היא המנוחה שבמדבר, המנוחה שבאדם. קצת בעזרת השם, להסביר כל אחת מהבחינות האלה. זה היום שאנחנו עומדים בו, כעיקר השמחה והתענוג גם זה לדבר על מה שקורה עכשיו, לא על מה שקרה. זה האור של הדיבור,
האור של הדיבור, זה שבדיבור יש אור, זה משהו מאוד יסודי, פשוט אולי רק כמו הכוח של הדיבור הרבה פעמים שייך לספירת המלכות. כאן אנחנו שמים את הכוח של, משייכים את הכוח של המדבר, של האדם המדבר, לספירת היסוד. קודם כל, זה הפשט, זה הפשט שלנו כאן בששת ימי בראשית, אפילו לא השתמשנו בסמות של הספירות בשביל להסביר את כל העניין. אבל בשביל להטעים את העניין קצת יותר, אז נכון שהדיבור בעצמו הוא שייך למלכות, מלכות פה, תורה ושבעל פה קרינן לה. אבל ההגדרה של האדם כמדבר היא, לא, היא אפילו לא שייכת עדיין רק לפה, רק לדיבור. האדם כיצור מדבר זה בעצם, אולי קצת במילים אחרות, להגיד שהאדם הוא יצור חברתי. האדם הוא יצור, מה שהרמב"ם קורא בלשון של הפילוסופים, האדם הוא יצור מדיני. ובמילה שהיינו משתמשים בה היום, האדם הוא יצור מתקשר. ותקשורת שייכת ליסוד. בפרצוף של המכללה התורנית, התקשורת שייכת ליסוד, היה פעם סמינר שלם רק על הנושא הזה של תקשורת, והיסוד הוא כוח של התקשרות, הוא כוח של חיבור, והאדם כמדבר הוא אדם כמתקשר. כמו שאנחנו נראה שבדיבור הזה יכול להיות אפילו גם בלי דיבור, אבל הדגש כאן הוא שוב, הוא לא כל כך על התוצר, כמה שנתקדם, אז כן יותר נדבר אולי על ההפקה של הדיבור, על התוצאה שיש כאן, אבל הדגש הוא על התהליך של הדיבור, על המדבר שבאדם, והמדבר הזה שהתקשורת הזאת שייך לספירת היסוד. שוב, הדבר הראשון שיש למדבר הזה כוח, זה כוח של פתח פיך ויעירו דבריך, פסוק אחד מאוד מפורסם, עוד פסוק, פתח דבריך יעיר מבין פתאים, פותחים את הפה, הוא יוצא אור. והאור הזה, זה האור שבמדבר, האור שבאדם, הכוח להעיר אור בדיבור. בעיקר הדגש כאן, נגיד, מובנים של הדגשים בתוך העניין הזה של האור של הדיבור. כל ההתבוננות הזאת בשבוע של היסוד, בשבוע של הדיבור, בתוך השיעור, בתוך המאמר, בנפלאות, היא חלק מההתבוננות במהלך שיש של ועת צנועים חוכמה, והצנועים האלה שאצלם החוכמה יש להם יותר כוח בסופו של דבר להפוך להיות מגלי סוד, הולך אחיל מגלי סוד, ועוד יותר גולי סוד, הולך אחיל פוטה שפתיים, מישהו שבסוף מסוגל לפתוח את הפה, להרחיב את השפתיים ולגלות את כל האור שיש בתוכו. והתהליך הזה הוא כלול משני דברים שהם שני הדגישים כאן. אחד, שיש איזשהו, גם בתוך כל הגילוי יש צניעות, יש סוד, מצד אחד, ומצד שני, את הסוד הזה גופה אפשר לגלות. אפשר לגלות וצריך לגלות והמטרה היא לגלות אותו. להגיד שיש, נזכור שבהתבוננות שלנו האור בשבוע הראשון הוא עדיין אור המאיר לעצמו ביום הראשון. הוא ילך ויתקדם, יהפוך להיות מאור, אבל יש משהו, לכאורה זה קצת כמו סתירה מיני ובי, אם האור הוא, איך יהיה פתח פיך ויעירו דבריך, יעירו דבריך זה כבר יעירו החוצה, פתחת את הפה. הוא לא אור המאיר לעצמו. אז ודאי שהכל כאן התקללות בתוך המגמה הזאת של הדיבור. הכל כאן שבוע של המדבר, הכל כאן שבוע של היסוד. ועדיין, התחושה הזאת,
כשבן אדם פותח את הפה וזה פרוז'קטור, מאיר אור זה שאלה ידועה, האם כשהמקרר סגור יש גם בפנים אור? זה עובד, אז האם כשהפה סגור יש בתוכו גם כן אור? הפתח פיך ויעירו דבריך, זה, כמו שאנחנו נלך ונתקדם, נראה שיש קורה איזשהו תהליך בדיבור שהוא חידוש ביחס למה שקרה במחשבה, וכעת להגיד שיש אור בדיבור, ואור הוא קודם כל אור אמיר לעצמו, זה כבר חידוש. אני אגיד שכשאני, כשהפה סגור כנראה חושך בפנים, וכשאני פותח את הפה יש אור, פתח פיך ויעירו דבריך, לא רק יעירו דבריך החוצה, עוד לפני, ברגע שאתה פותח את הפה, יראו דבריך פנימה, יש לי מה להגיד, יש כאן איזה אור שצריך לבטא אותו, ייקח עוד תהליך עד שאני אצליח לבטא אותו, אבל בעצם פתיחת הפה, פתח פיך, זה עושה ויראו דבריך, פתח דבריך, יאיר, מבין פתאים, אם אתה בא להבין פתאים, אתה פותח את הפה וזה מאיר, עכשיו יכול להיות שפני שפתחת את הפה, לא היה שם אור בפנים, בטוח לא היה שם אור, אז יש כאן איזשהו תהליך שבא ואומר, יש כאן סוד, וכשפותחים את הפה הוא מהיר, הוא מתחיל קודם כל להעיר ביני לבין עצמי, ומשם בתהליך שלם הוא הולך ומתגלה החוצה. הרב אמר שהחסד שביסוד שייך לחסד שייך לחסידות, היסוד זה התקשורת הגילוי של החסידות, היפוצו מעיינותיך החוצה, שנמסר לבעל שם טוב, זה שייך למתחיל ביום הזה, החסד שביסוד, שבתוך הכוח של הדיבור אפשר לגלות גם את החסידות, את המגמה הזאת של לגלות הכל, בלי להשאיר שום סודות בפנים. אבל, כמו ש... כבר גם השיעור ראשון, וגם עכשיו בחזרה הדגשנו את זה, האור של היום הראשון הוא יוצא מתוך החושך, והוא גם... עדיין משמש בערבוביה עם החושך. מה זה אומר? כל הסוד שהאור של פתח פיך ויעירו דבריך, כל הסוד של הדיבור אצלנו בכלל, הוא דיבור שבא מתוך שתיקה. עד כדי כך שאצל הבעל שם טוב זה, אפשר להגיד יסוד על יסודות. חז"ל אומרים, אם הרב דומה למלאך השם צבקות, יבקשו תורה מפיו, ואם לאו, אל יבקשו תורה מפיו. איך אני יודע אם הרב דומה למלאך, במקרה לא זכור לי מתי ראיתי מלאכים, ואיך אני מזהה שרבנים דומים למלאכים. אבל הבעל שם טוב מלאך אותי להיות כאילם. אם הרב שותק לפני שהוא מדבר, הוא שותק, הוא חש. זה היה לומר מסוד החשמל, איתים חשות, איתים ממללות, והבעל שם טוב מוסיף לו אפילו עוד איזה שלב פנימי, חש מל מל, חש שתיקה, מל הבדלה, הוא שותק עד שהוא מצליח להבדיל ולהחריט את כל הקליפות, עוד רגע נדבר גם על זה, בתוך התהליך של הדיבור, ואז הוא מל, אז הוא מדבר, אז הוא אומר, השתיקה הראשונה היא החשת ההכנעה, ומתוך החשמל של הבדלה, שכמו ברית מילה, להוריד את כל הקליפות וההסתרים והדברים הלא טובים שיכולים להתערב לי בדיבור, ואז מל, לשון המתקה, פתח פיך ויעירו דבריך עם מתוק האור, אור זה דבר מתוק, זה הכוח של המתקה. זה שהדיבור בא מתוך שתיקה, שהאור בא על רקע של חושך, זה ממש אפשר להגיד יסוד היסודות של תורת הבעל שם טוב. לפני שמישהו מדבר, הוא צריך להיות כאילם, לפני המל צריך להיות חש. אבל הסודר הזה של חשמל, חשמל זאת מילה אחת, ואם חזל ומחלקים אותה כמו, אולי את רוב השורשים המרובעים, לשני חלקים, לשתי מילים, חש, מל, איתים חשות, איתים ממללות. החלוקה הזאת של איתים חשות, איתים ממללות, היא חלוקה שנכונה בעולמות התחתונים. בעולמות התחתונים, בעולמות שלנו, אי אפשר לשתוק ולדבר ביחד. והשתיקה והדיבור זה שני צדדים, אפילו שני צדדים מנוגדים, מילה בסלע, שתיקה, משתוקה בטרן, שתיקה בשתיים. בן אדם יכול... יש לשתיקה את המעלה שלה, שתיקה וטרי, ויש לדיבור את המעלה שלו, שאולי הוא רק חצי, אבל לפחות מגלה אותו, מממש אותו, ובין הגילוי לבין האסתר, יש כל הזמן איזשהו משחק, שבסופו של דבר הוא לא בו זמנית, או שאתה שותק, או שאתה מדבר, או שאתה מגלה, או שאתה מסתיר. ולחלוקה הזאת, היא כאן למטה,
בעולם המוגבל שלנו, ובעולם שיש בו זמנים שלנו, שאפשר לחלק את הגילוי, את הגילוי והלם, או את התהליך, באמת לזמן. אבל בעולם האצילות, בשורש של הדברים, שם, בעולם שיש בו נשיאת הפכים, שם החש והמעל קוראים בו זמנית. יש גם שתיקה וגם דיבור, אפשר עדיין להגדיר מה שנקרא סדר זמנים, יש כאן, השתיקה היא השורש של הדיבור, אבל הדיבור לא מבטל את השתיקה, והשתיקה לא שוללת את הדיבור, ויכול להיות חש ומעל בו זמנית. ובאמת גם בדיבור בעולם שלנו, כל הדיבור, כמה שהדיבור אמור להיות יותר פנימי, יותר מגלה סודות, יותר מגלה או מתייחס לדברים שהשתיקה יפה להם, אנחנו יותר מאחלים לעצמנו, שיפים, להגיע למקום שבו הדיבור על דברים שהשתיקה יפה להם לא יבטל את השתיקה. ושהשתיקה, זה שהשתיקה יפה להם, לא תמנע את היכולת לדבר עליהם. כל הדיבור, אמרנו, אפשר להגיד שכל התקשורת הפנימית, האמיתית, הרצויה לנו, היא תקשורת שבה אור וחושר משמשים בערבוביה, לענייננו זה שתיקה ודיבור משמשים בערבוביה. אני יכול לדבר, והדיבור יהיה הניגוד הכי גדול של שתיקה. על פניו, כן, זה, אני אומר, זה כאילו זה חידוש. בדרך כלל דיבור הוא ניגוד של שתיקה. מה הכוונה שזה, שזה חידוש? או משהו, מה הכוונה? מה הדיבור שלו, או שהוא לא ניגוד של שתיקה? יש הדרכה לחברות טובה, הדרכה שהיא לפעמים... היא לא מבחן חד משמעי לקשר, אבל היא בהחלט סימן טוב. בני זוג נפגשים, הם שוקלים להתחתן או לא. אם נוח להם גם לשתוק ביחד, ולא רק לדבר ביחד, זה לא רק לדבר זה עם זו וזו עם זה, זה סימן טוב, זה סימן לקשר בריא. אם מרגישים שאם נשתוק, אז אין בינינו קשר, וכל הזמן צריך למלא את החלל במילים, זה טבעי, ולפעמים ככה זה מצב הראשוני, אבל זה אומר שזה גם איזה חוסר ביטחון בקשר, וגם איזושהי אמירה שהמקום שבו אנחנו קשורים הוא רק המקום החיצוני שלנו, רק המקום המתקשר שלנו. אבל אם אנחנו לא מסוגלים לשתוק ביחד, אז, או, אני זה הצד החיובי, אם אנחנו מסוגלים לשתוק ביחד, זה אומר שיש לנו קשר גם במקום הזה שהוא עוד לא מתבטא. האם המטרה שבני זוג ישתקו ביחד? סיפור יפה כזה מהבעל שם טוב, שהוא שלח את התלמידים לבית של יהודים, יהודים פשוטים, והוא הסתכלו בחלון, וראו שהאיש יושב בצד אחד של החדר, של שולחן, ועסק ב... ספרי החשבונות של הבית, והאישה יושבת בצד השני ובוררת אורז או משהו כזה, ושתיקה ביניהם, ואחרי זה הוא שאל אותם, מה ראיתם? אז הם אמרו לו, ראינו את אדם וחווה לפני החטא בגן עדן. זה היה אווירה בבית, היה ריח גן עדן, בתוך השתיקה הזאת. השתיקה ביחד אומרת שאנחנו בסדר, אנחנו ביחד בעצם. שוב, המטרה שישבו וישתקו? לא, המטרה ידברו, אפילו הקשר הכי... פנימי, סודי, בין איש ואשתו, נקר, שעה שהוא מספר עם מי, שחייבת להיות תקשורת בין בני זוג. אבל התקשורת יכולה להיות תקשורת שהיא מחפה, שממלאת חללים של שתיקה. שתיקה זה הדבר שהכי מאיים עלינו, והדיבור הוא מה שבא להעלים את השתיקה הזו. ואז גם במובן, גם בנפש של מי שמדבר, הדיבור לא בא למלל את השתיקה, לבטא את השתיקה, להגיד יש לנו איזה סוד שקשה להגיד אותו, אבל אנחנו מצאנו את השפה כן להגיד אותו. אלא הדיבור אומר, הסודות נשארים בסוד, השתיקה זה לא טוב אף פעם. אז בוא נדבר על מה שאפשר לדבר, בוא נדבר, כן, נמצא, אפילו יש ביטוי לחפש
נושאי שיחה משותפים. לחפש נושאי שיחה משותפים זה טוב ונחמד, אבל זה קצת בא ואומר את מה שבאמת, את העולם הפנימי האמיתי שלי, אני לא יכול לגלות. זה העולם שלי, זה עולם סודי, זה לא עולם משותף. צריך נושא שיחה משותפים, לדבר על כל מיני דברים שמונחים איפשהו בינינו ועליהם אפשר לדבר, אבל עלינו בעצמנו קשה לדבר. זה סוג אחד של דיבור, ויש דיבור אחר שהוא דיבור שכל כולו בא לבטא את השתיקה, בא לשוב מל שבא מתוך החש, אנחנו יכולים לשתוק, והשתיקה היא קצת אומרת, בוא לא נדבר שטויות, בוא לא נדבר דברים שהם בנאליים, בוא לא נדבר דברים שקל לברוח אליהם מלדבר, בוא נתעצם עם השתיקה, ומתוך השתיקה הזאת נמצא בעזרת השם את המילים שיכולות לבטא את הסוד, יכולות לבטא את השתיקה. וממילא גם כשנדבר יישאר שם סוד. גם בתוך הדיבור הכי פתוח, יישאר ממד של צניות, תגיד יישאר ממד שאני לא יכול לבטא בדיבור, או יישאר ממד שהדיבור מבטא אותו, אבל לא מחלל אותו, לא חושף אותו במובן הזה שכבר אין כאן סוד. לא, על סוד אמיתי אפשר לדבר הרבה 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 הרבה, והוא תמיד נשאר סוד. נשאר שם משהו שאי אפשר לבטא אותו, ואותו מנסים לבטא, אותו מנסים, למשל עוד פעם, שבעל שם אתה אומר, הלוואי אותי עזביב ותורתי שמר, או שלא בן אדם יגיד, אי אפשר להשיג את הקדוש ברוך הוא, אי אפשר להבין, אז אני לא מתעסק עם זה בכלל, אלא שתכלית הידיעה שלא נדע, תדע עד איפה שאתה יכול, ואז תדע שלא תדע. אתה יותר ויותר תמשש את הסוד הזה, לדבר לידיעת השלילה, יותר ויותר תצליח לבטא את הסוד, הוא נשאר סוד. זה היום, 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 חזד שביסוד. האור שבמדבר, אור של פתח פיך ויהיו דבריך מצד אחד, ומצד שני, אור וחושך משמשים ברבוביה, שכל מה שמנסים לדבר זה משהו, כל הדיבור זה ניסיונות למלל, המילה בסלע היא ניסיון למלל את המשטוקה בטריין, מה שהרב הסביר במקומות אחרים, לא בשיעור כאן, שהשתיקה היא נושאת הפכים, יש בה שני סלעים, והדיבור הוא תמיד לתפוס חצי אחד. לשתוק, כשאני שותק שני ההפכים קיימים, כשאני מדבר, אני בוחר צעד, אני מסביר דבר אחד. אבל כשאני מבין שהמילה בסלע, אני מבין שהמילה בסלע היא מתוך משטוקה בטריין, והיא לא שוללת את השתיקה בטריין, אז יש לי שלושה סלעים, ובסופו של דבר יש כאן משהו שלם פנימי שנוכח כל הזמן, ויש כאן את הדיבור מתוכו, אפשר להגיד סביבו, מקרב משהו אל ההבנה, אבל מזכיר כל הזמן שבמקור הוא הרבה יותר גבוה, הוא סוד. וכל פעם תוקפים את הסוד הזה מכיוון אחר, מדברים עליו בצורה אחרת, מנסים למשש אותו ולמלל אותו, אבל נשאר סוד. שוב, זה האור וחושך, לב וגילוי, צניעות ודיבור, משמשים בערבוביה של היום הראשון של שבוע היסוד, של השבוע השישי, של שבוע המדבר. יש אור, והאור הזה בעצמו, שוב, אפילו הוא אור אמיר לעצמו, הוא איך אני מתחיל לתאר עוד בתוך עצמי את החושך, ופתח פתיחה ויעירו דבריך. היום השני של שוב, הדבר הזה משפיע על כל הדיבור, על כל האופי של הדיבור. זה היסוד של הדיבור. אני הולך לדבר את מה שאי אפשר, את מה ששתק קודם, והוא ממשיך. אני ממשיכה להיות איזו שתיקה בתוך הדיבור, עוד פעם, אפילו נחזור רגע, אמרנו שמדד טוב של התאמה בין אנשים, זה אם הם מסוגלים לשתוק ביחד, מצד אחד, ומצד שני, הם מסוגלים גם לדבר. יש ביניהם תקשורת טובה. התקשורת של אנשים שלא מסוגלים להיות ביחד, היא תהיה תקשורת קצת רדופה. אסור לשתוק. חייבים להגיד משהו, חייבים להגיד משהו, אז אנחנו, יכול להיות שמה שאני אומר זה שטויות, יכול להיות שמה שאני מדבר זה חיצוניות, אבל אני חייב לדבר, כי אחרת נשתוק, ולשתוק זה אסון. אז הדיבור הוא בעצמו, שוב, הוא לא שקט, הוא מבוהל. אם אנשים מסוגלים לשתוק ביחד, אז יש איכות של שתיקה, כן, דברי חכמים בנחת נשמעים,
זה חלק מהבנחת נשמעים. אם אני לחוץ מהשתיקה, אז אני מדבר בלחץ, הפוך מנחת. אני חייב להגיד משהו. אני חייב לתת את עצמי. אם אני אשתוק, אף אחד לא יבין אותי אף פעם. דברי חכמים בנחת נשמעים, זה דיבור, שוב, איכותי, דיבור נינוח, דיבור רגוע. אני לא חייב לדבר. אני לא לחוץ לדבר. אני לא לחוץ לדבר, אז אני מדבר בנחת. אני מדבר בנחת, אז אני מצליח לשמר גם את האיכות של השתיקה בתוך הדיבור, כמו שהקדוש ברוך הוא נותן רווח בין פרשייה לפרשייה להתבונן בה. הוא מדבר, וכשהוא שותק בין פרשייה לפרשייה, הוא כאילו אומר, יותר ממה שקריתי לפניכם כתוב כאן, אמרתי משהו, אבל הוא רק מראה מקום, הוא רק סימן, הוא רק התחלה, יש כאן משהו שלא הצלחתי להגיד. אני לא לחוץ מזה שלא צריך להגיד אותו. הוא סוד בעצם, אף פעם אי אפשר לגמרי להגיד אותו. אבל דיברתי עליו, הוא צנועים חוכמה, ואין מגלים אלא לצנועים, למי שהוא חכם, מבין מדעתו, ואני מדבר, ואני סומך על זה שתשמע את השתיקה, שגם בתוך הדיבור, שוב, יש בתוך הדיבור איכות אחרת, איכות של שתיקה, איכות של נחת, דברי חכמים, למה, צנועים חוכמה, בנחת נשמעים, הוא מדבר בנחת, הוא מכניס את הנחת הזאת לתוך הדיבור. זה ההתחלה של הדיבור. היום השני, מחר, בשבוע של היסוד, בשבוע של המדבר, זה הרקיע של הדיבור, שוב, כמו שפתחנו, הרקיע הוא מבדיל, והיא מבדיל בין מים למים, וגם בתוך הדיבור יש הבדלה. אומרת שיש נסיעת תפחים בדיבור, של שתיקה ודיבור, יש גם הבדלה בתוך הדיבור. יש מה שמותר לדבר, ויש מה שמיותר לדבר. אסור, יש מה שמותר לדבר ואסור לדבר. יש משהו הרבה פעמים מצטטים את הרמב״ם שמחלק את הדיבור לכמה זה. יש הדיבור שם דיבור שהוא מצווה, יש דיבור שהוא אסור, ויש דיבורים שהם מותרים, שמתחלקים דיבורים נצרכים, ודיבורים מגונים, מיותרים, הרבה דברים, מוסיף שם עוד, אם אני זוכר נכון, עוד גוון, יש כל מיני גוונים של דיבור, ובתוך הדיבור צריך להיות רקיע, שמבדיל בין הדיבורים. אפשר לחשוב שאם המגמה שלי היא לדבר, לעבור משתיקה לדיבור, וככל שאני מחדד שצריך לדבר, כמה שיותר מבפנים, לגלות את כל הפנימיות, לגלות את כל הסודות, אם שוב, אם בתוך אותו שיעור, לקחנו את הפסוק הכי חריף נגד הדיבור בקהלת, שגולה סוד, הולך רחיל, פוטה שפתיים, אל תתערב, אל תתעסק פשט עם האנשים האלה, שהם אין להם מחסום לפה, שהוא גולה סוד, זה כל הסודות מתגלגלים לו מהפה, והוא הולך אכיל, והוא פוטה שפתיים, הוא מרחיב שפתיים, הוא מדבר בלי לחשוב, בלי הכרה, הוא פטי בדיבור שלו. ואמרנו שהכל זה למעליותה, שהגולה סוד זה הרמק, וההולך אכיל זה הריזל, והפוטה שפתיים זה מורנו הבעל שם טוב, אז אפשר לחשוב שככל שבן אדם מדבר יותר, ואמור לגלות גם את הסודות, וגם את מה שהשתיקה יפה לו, כי היום צריך היום כבוד שמיים, זה מותר ומצווה לגלות זאת החוכמה, ולדבר על הכל, כולל המבצע שיר השירים, לדבר על הדברים הכי צנועים בין איש ואשתו, כדי להנחיל את הקדושה הזאת, ואת המתיקות הזאת, והאהבה הזאת, האהבה הצנועה הזאת, לכל אחד, אז היום צריך לדבר בלי ברקסים. היום אין כבר את כל שמירת הפה ושמירת הלשון ושמירת הדיבור, זה קצת רופף, כי הכל צריך לדבר, כמו להגיד שלשון הרע מותר לדבר לתועלת, ואם כל כך מצווה לדבר, אז הכל היום לתועלת, אז אין לשון הרע, לא, חס ושלום. לא רק שזה לא ככה, אלא ממש עד רבה, ככל שאפשר להגיד, יחד עם הגילוי של מותר ומצווה לגלות זאת החוכמה, המודעות לשמירת הלשון הולכת וגדלה בעולם, דווקא בדורות האחרונים, שהחפץ חיים הרי מפורסם מאוד, נקרא לשם ספרו, כתב הרבה ספרים, אולי היה צריך לקרוא לו משנה ברורה, כתב ספר הלכה, אבל מפורסם על שם שמו החפץ חיים. מי האיש החפץ חיים?
אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע, שפתיך מדבר מרמה, הוא הכניס לעולם מאוד מאוד חזק את המודעות לשמירת הלשון. עד כדי כך ש... שלמה הוא נקרא חפצחיים ולא משנה ברורה, יש שיחה שהרבי מלובביץ' אומר שזה, המשנה ברור, את זה שהוא נפסק בעולם מאוד מאוד מקובל לפסוק הלכה כמותו בהרבה דברים, וגם מי שלא דווקא הוא ההכרעה האחרונה אצלו, אנחנו חסידים, ההכרעה האחרונה זה שולחן ערוך של אלתר רבי, של אדמו"ר הזקן, שהוא מצטט אותו הרבה, אבל לאו דווקא נותן לו את ה... מצטט אותו, הגר"א, זה גאון רבי זלמן, אבל לאו דווקא נותן לו את ה... משקל המכריע, אבל גם אנחנו לומדים, צריכים ללמוד משנה ברורה, להכיר את כל הדעות, איפה שהם אדמו"ר הזקן, אז עוד יותר חשוב ללמוד משנה ברורה. אומר הרבי, כל זה, הוא זכה לזה, כי הוא התעסק עם מת מצווה, הוא הלך ודיבר על הלכה, מאוד יסודית, מאוד חשובה, של שמירת הלשון, שכמעט לא עסקו בה, אולי כמעט ספרים במקצוע הזה, ויש ודאי מאמרי חזל בזה, גם... נכון, הרמב"ם מדבר על זה, אבל לקחת את זה ולהפוך את זה למקצוע שלם בתורה, שכן, שצריך להיות שונה הלכות בכל יום, יש כאלה שכל יום לומדים הלכות רק של הדבר הזה לבד, הלכות שמירת הלשון, לומדים עוד פעם ועוד פעם ומשתדלים לזה בשמירת הלשון, זה יחסית חידוש, עוד פעם, אומר רבי, החפץ חיים לקח מת מצווה במובן הזה, משהו שלא התעסקו בו, והפך אותו למשהו מאוד מאוד רווח, וזה זכות כזאת גדולה שבזכותה התקבלו הפסקים שלו בעם ישראל בעוד עניינים וכו'. דבר חשוב. אל תחשוב שככל שמדברים יותר, שומרים את הפה פחות. עד רבה, אני מספר על החפץ חיים בעצמו, שהיה בן אדם דברן, הוא היה בן אדם מתקשר, הוא הרבה בדיבור, קצת הוא מסביר את זה בעצמו, שרק כמו שזה היה דוגמה אישית, אל תחשוב שאם למדת את כל הספר חפץ חיים, בסוף אתה פשוט תשתוק, לא תוכל לדבר. לא, אתה יכול לדבר הרבה, ולדבר בשמירת הלשון, קצת, עד הבאה באטליה, על דרך שצדיקים אמרו, שלפני שהם למדו ללכות שבת, יש מלמד ללכות שבת, ומרגיש שזה אסור, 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 עדיף שלא תעשה שום דבר בשבת וזהו. אבל יש משלמד שבת, הוא אומר, שבת, לפני שלמדתי ללכות שבת, אז הרגשתי ששבת אסור לעשות כלום. אתה יושב, אל תקום. אתה אומר, אל תצאו איש מקומו ביום השבת. שבו איש תחתיו, אל תצאו איש מקומו ביום השבת. אז תשב, אל תזוז. למדתי ללכות שבת, אז אמרתי, טוב, יש שלמדתי דברים מוגדרים שלא עושים, וכל השאר אפשר לעשות. אפשר לחיות בשבת, אפשר לזוז בשבת, אפשר לעשות הרבה הרבה דברים טובים בשבת, מה שמותר, ויש מה שאסור. אז אותו דבר, יש אחד שאומר, אם אני לא יודע מה מותר, מה אסור לדבר, אז אני שותק. אם למדתי טוב ללכות שמירת הלשון, אני יכול לדבר, אני יכול לדבר הרבה, אני יכול לדבר חופשי. אפשר להגיד זה קצת טיפה הפוך. אם אתה שותק, אתה לא צריך ללמוד ללכות שמירת הלשון. אבל אם אתה מדבר, אז אתה צריך ללמוד ללכות שמירת הלשון, וכמה שאתה רוצה לדבר יותר, אתה צריך יותר בקיא בדברים האלה. זה מהפן ההלכתי. מהפן הפנימי, ההבדלה אומרת, יש טוב ויש לא טוב, יש מים עליונים, יש מים תחתונים, יש טוב וחושך, יש דיבור אסור ודיבור מותר, וככל שאתה רוצה, כמו שהרב שותק עד שהוא מדבר, ובתוך כדי יש הבדלה בין הקליפות, בשביל שהדיבור יוכל לצאת הכי מאיר, הכי נכון, הכי טוב, הכי מתוק ומתוקן, אז צריך להבדיל את כל הקליפות, צריך, יצחיים, יש לו תפילה לשמירת הלשון שהוא, מונה בעשרה דברים, עשרה סוגי דיבורים שצריך לזהם מהם, דיבורים בטילים ולשון הרע ורחילות ושקר וחנופה, חנופה ועוד ועוד והונאה, דיבורים שמצרים, כל מיני דיבורים שהם לא דיבורים טובים, והרב עושה מהם פרצוף שלם, יש שם עשר ספירות של הדיבורים האסורים. ככל שאני רוצה שהפה שלי יוציא את האור כיתו, פתח פיך בעיר ודבריך, יהיה משהו שמפיק ומגלה את כל הטוב הפנימי, כן, שטובי גניז בגבי, יש טוב גנוז בתוך הפה, דעת גניז בפומה, ואת הטוב הזה צריך לבטא ולהוציא החוצה. ובשביל זה צריך שהפה יהיה מתוקן, הפה יהיה מותאם להוציא טוב, ולא חלילה מוציא רע, מוציא שם רע, יש אחד שכמה שהוא מדבר, אפילו כשהוא יגיד דברים טובים, זה אבק לשון הרע. זה לדבר טובה על מישהו שבסוף תיגרר לרעה על מישהו. לדבר זה רע על מישהו. ויש פה מתוקן שכשהוא מדבר זה טוב. אפילו כשהוא אומר,
אפילו כשהוא אומר תוכחה, זה טוב לשומעים, זה נעים לשומעים. היכולת להיות מוציא טוב מהפה, היא בד בבד עם הזהירות לא להיות מוציא רע מהפה, מוציא המצורע, מקרא מצורע על שם מוציא רע. כלומר, אחד שפותח את הפה ויוצאים דברים לא טובים, לא יכול לגלות את האור. הרקיע, היום השני של הספירה, מה שנספור היום בערב, הרקיע שבה מדבר, זה היכולת לשים בתוך הפה מחיצה. זה יוצא וזה לא יוצא. לא, זה סוד שאי אפשר לגלות, כי הוא מאוד מאוד עמוק. וזה מה שחיצוניות אני יכול לגלות. זה אדרבה, רוצים שכל הדיבור יהיה מתפתח פיך ויארו דבריך מהדברים הכי עמוקים. אז מה המחיצה בפה? זה סוד שלא כדאי לגלות, לא סוד טוב, סוד שלילי. הולך אחיל מגלה סוד כפשוטו, יש דברים שהם לא, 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 לא טוב לומר אותם, לא צריך לומר אותם, אסור לומר אותם. והרקיע עושה, שוב, הרקיע שבמדבר, זה היכולת לעשות את ההבחנה הזאת, את ההבדלה הזאת. אחרי שבן אדם עושה את ההבדלה הזאת, הדיבור מתחיל, תהליך שהדיבור מתחיל לקבל, נקרא את זה כוח משל עצמו. הצומח שבו מדבר, והמאור שבו מדבר, והחי שבו מדבר, והמדבר שבו מדבר, זה הכל תהליך של תמיכה, של התפתחות, שהדיבור יוצא ומקבל כוח, חיים, עוצמה, ממשות משל עצמו. זה משהו מאוד, מאוד חשוב. יש בתוך הדיבור כוח צמיחה. מה הכוונה צמיחה שבדיבור? יש תופעה שהיא מדברים עליה גם במאה השנים האחרונות, מדברים עליה גם בפסיכולוגיה, מה שנקרא שהדיבור מגלה דברים מהלא מודע, ובחסידות עוד מדברים על זה עוד הרבה קודם, שכשבן אדם מדבר, יוצאים לו מהפה דבר, יש להגיד שמתגלים דברים מהעומקים של הנפש, דברים טובים, אנחנו מדברים מעומקים לא כל כך טובים, זה עניין אחד. אבל יש את התופעה, זה מקרה פרטי או סימפטום של הדבר הזה. אבל התופעה בעצמה שכשבן אדם מדבר, יוצא לו מהפה דברים אחרים, משהו היה לו במחשבה, דברים אחרים, משהו תכנן, לפעמים דברים אחרים לגמרי. אבל בדרך כלל הוא לוקח, הכנתי שיעור. פתחתי את הפה, התחילו על מה שתכננתי להגיד, והתחילים להתווסף עוד דברים. חידושים, הסברות, ציצים ופרחים, כן, הדיבור מוציא פרחים. יש צמיחה בתוך הדיבור, צמיחה תשואה לתענוג של הדיבור. בחסידות מדברים, מסבירים את זה על בינה יתרה, ניתנה באישה יותר מבאיש. האישה היא גם הכוח של הדיבור, וכשהיא מדברת, האישה שגם בתוך האיש, הדיבור שבתוך האיש, יש בו בינה יתרה להבין דברים, לגלות דברים, להפיק דברים, להצמיח דברים שלא היו במחשבה. הצמיחה הזאת היא נותנת פירות, שוב בן אדם מדבר, יש לו תענוג בדיבור, שלא הצומח זה התחלה של תענוג, אילנות טובים ליהנות בהם בני אדם, יש בצמיחה תענוג ופירות טובים, בן אדם בא לדבר, ובדיבור יוצאים דברים שהוא לא תכנן קודם, דברים טובים. מי שמורגל בללבן תורה, אז מאוד יכול להרגיש את זה מאוד מאוד חזק, מאוד מוחשי. למדת משהו, הכנת משהו, ובדרך של חב"ד, מודגש משהו פשט, שאומר אחרת, צריך להתבונן, יש מקומות כשרבי אומר חסידות, צריך להיות משהו שנפל עכשיו בדעתו, שהוא לא הכין אותו. היא בחב"ד תורה, והתורה כתוב שפתאום צריך לחזור 4 פעמים בינו לבין עצמו, שככה הקדוש ברוך הוא בעצמו עושה, לפני שהוא, ויומר לאדם, לפני שהוא אומר לזולת, אז ראה וספרה, הכינה וגם חקרה, ויומר לאדם, ועדיין שהוא מדבר, הוא חזר על זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם בינו לבין עצמו, בשביל לבוא וללמד את זה, וכשהוא פותח את הפה לדבר, אי אפשר להכיר את מה שהוא תכנן להגיד. כל כך הרבה דברים מתחדשים, מתחדשים לו עצמו. זה לא מה שחשבתי. זה צמיחה שבדיבור, מאוד משמעותי. לפעמים, בן אדם מרגיש שכל הדברים יגיעים, על מה נדבר? אנחנו יודעים הכל. אם הוא לא מבין לבד, מה יעזור לי לדבר את זה? ואם הוא בכל זאת עושה את המאמץ, את ההתגברות, את הדיבור, מדבר על משהו, פתאום כמה דברים נפטרים, כמה דברים, שוב, לא רק
כי אמרתי את המובן מאליו. כשאמרתי אותו, אז הגופה פתאום צמח כאן איזו הבנה חדשה, איזה ביטוי חדש, איזו הסברה חדשה של העניין, שעושה פירות בעולם. אחרי הצומח שבדיבור, היום השלישי בשבוע השישי, הצומח שבמדבר, היכולת להצמיח משהו בתוך הדיבור, שיכולת, היא לא, היא יכולת שהיא כבר קצת עצמאית של הדיבור, שוב, המדבר בעצמו מופתע ממה שיוצא. הכוח של המדבר שבו, הוא תוספת על כוח החושב שבו, הוא חשב וחשב וחשב, וכשהוא דיבר יצא חידוש. צמח משהו מעבר למחשבה שלו. הדיבור מתחיל להיות עצמאי. המאור שבאדם זה עוד צעד, לא רק דיברת, לא רק דיברת ונהנת, לא רק דיברת ויצאו לך דברים, אתה אומר, החידוש, השיעור חידש גם לי משהו, כשנתתי אותו, וזה טוב ונעים ויקר, אלא הדיבור מתחיל לפעול במציאות. הדיבור מתחיל לפעול במציאות, זה המאור שבדיבור כאן, והדיבור הופך להיות אור המאיר לזולתו, ולא רק אור המאיר לזולתו, שמקרין מהפה ונשאר כל הזמן קשור לפה, לדיבור יש כוח הנהגה, אמר מלכה, אקר טורה, הדיבור הוא לשון של הנהגה, ידבר עמים תחתינו, ולאומים תחת רגלינו, דבר אחד לדור, ואין שני דברים לדור, כוח לדיבור, יש כוח של הנהגה. זה שהדיבור יש בו מגמה מעשית, יכולת להפעיל משהו בעולם, זה עוד חידוש של כוח הדיבור. במובן הזה אפילו הדיבור יש לו כאילו מציאות עצמא. עוד צעד לקראת המציאות העצמאית שלו. יש לו כוח שלו, כוח שפועל, מחשבה למעלה מהדיבור. יש גם מובנים שמחשבה פועלת במציאות, אבל בצורה פשוטה, כמו שאנחנו מבינים, שאני חושב, המחשבה שלי אולי סגולה לעשות משהו, אבל היא לא מחוללת משהו. וכשאני מדבר, הדיבור יוצא שוב, מקבל משקל משל עצמו, מאיר לזולתו, וגם מפעיל את הזולת, מניע את הזולת. בספירות היום הרביעי, מה שמדברים עליו עכשיו, זה הנצח שביסוד. התפארת שביסוד זה היופי של התקשורת, היופי שוב הצומח, העומד בפני עצמו, המדבר והמליצה של הדיבור, והיופי של הבאה מצמיח דברים שלא היו במחשבה. אבל זה הנצח שביסוד. נצח זה יכולת גם לנצח על המלאכה, ולפעמים גם לנצח, אתה מתנגד. כוח של הנהגה, שוב, ידבר עמים תחתינו, זה לנצח. שידבר זה גם במובן של הנהגה בנחת, קשור ליכולת הזאת של הדברי חכמים בנחת נשמעים. הדיבור המנהיג הוא לא כי אני צועק חזק. הדיבור המנהיג, כי הדיבור הוא מדוד ושקול, ועם הרבה נחת פנימית ועם הרבה עוצמה. האור של הדיבור, פתח פיך ויאירו דבריך, עם האור וחושם שפי בירגו, ועם השתיקה שבתוך הדיבור, עם הנחת שבתוך הדיבור, מתעצם והופך להיות דווקא מכוח זה אור המאיר לזולתו. בפרק משכינה בלב שנקרא דברי אהבה וחסד, שמדבר על הדיבור, התקשורת בין איש לאשתו, ויש חמישה סוגים של דיבור, שהם בעצמם כנגד חסד, גבורה, תפארת, נצחות ויסוד. דברים של אהבה, דברי אהבה וחסד, וחסד, דברי תוכחה, תוכחת מגולה, מאהבה מסותרת, ביקורת בונה, מה שאנחנו קוראים היום בגבורה, והיכולת לשבח מישהו, לפאר מישהו, בתפארת, ונצח זה היכולת לנצח על המלאכה, דיבור שהוא בקשה, או פקודה אפילו לפעמים, אבל להגיד משהו שזה להתנהל בעולם המעשה. אחרי זה, עוד זה היכולת להגיד תודה, הכי חשוב מהכל, אבל זה המאור שבמדבר, היכולת להגיד משהו שיש לו מגמה מעשית, לתת עצה טובה או בקשה, שוב, או אפילו פקודה שמחוללת משהו בתוך המציאות. עוד פעם, זה לא רק שמשהו קורה אצלי בפה, זה הדיבור יוצא ועושה מעשה, הוא מקבל כביכול חיים של עצמו ועושה מעשה. החיים של עצמו זה עוד שלב. אבל אני אומר שרק לחדש שכאן הדיבור הולך ומתעצם. הדיבור שלי פועל במציאות, הוא הכוח ההנהגה שלי, זה חידוש גדול. אחר כך יש את היום החמישי, זה החי שבאדם, שבמדבר, שהדיבור הוא חי,
שכל פעם, אם יש לנו איזה ביטוי, איזה פסוק, איזה מאמר חז"ל שמתאר את העניין, זה הכי טוב. להגיד שהדיבור הוא חי, זה מאמר חז"ל. כתוב כי חיים הם למוצאיהם, על דברי תורה, וחז"ל אומרים, אל תקרי למוצאיהם, אלא למוציאיהם בפה. חיים הם למוציאיהם ולכל בשרו מרפא, אל תקרי למוצאיהם, אלא למוציאיהם בפה. הדיבור שיוצא מהפה הוא חי. הדיבור יכול להיות שחשבת את הדברי תורה, ואולי אפילו שיננת אותם קצת בשקט, בינך לבין עצמך, זה דבר אחד. אבל כשהוצאת אותם מהפה, אז יש בהם חיים. שוב, יש רמה של אחת של הצמיחה, של התענוג שבדיבור, בצמיחה שיש ביופי, התענוג זה בתוכן הנאמר, שהוא הולך ומשתבח, תוכן משתבח, ויש את זה שבן אדם הוציא דיבור, וזה נותן לו חיים, שזה חידוש, כי כשאני מדבר, אני מוציא חיים מהפה. אני מחיה את הדיבור. אבל כשהדיבור יחיה את האדם שמדבר, זה מין היפוך יוצרות. אתה דיברת, ומתברר שהדיבור הוא חי, הוא חי בעצמו. הדיבור, כן, זה דברי תורה, בעיקר בדברי תורה, תורת חיים. אומר אותה משהו, כמו שאמרת קודם של עצמות, יש לו חיים משל עצמו לדיבור שלך, לפעמים זה לא טוב. אם דיברת דברים אסורים, אם לא שמת רקיע בפה, אם דיברת דברים אסורים, אתה יכול לגלות שיש לזה חיים של עצמם, אתה לא התכוונת, אבל זה כבר הסתובב והזיק, וכבר אין לך שליטה, אין לך מוחץ, אי אפשר לתפוס אותו, אבל כשזה למעליותה, יש חיים לדיבור, הכוונה שהדיבור עומד בפני עצמו, חי בפני עצמו, משמעותי בפני עצמו, ומחיה, מחזיר חיים למי שדיבר. הרבה פעמים זה רב אמר בשיר, זה בגלל שהוא קודם כל מחיה מישהו אחר. מישהו לומד. אם אני לומד, לא מוציא את זה מהפה, אז זה טוב לעצמי, אבל זה לא מחיה את הזולת. ואם הצלחתי לדבר עם הזולת והדברים מחיים אותו, זה גופה שהדברים מחיים אותו, זה מחזיר אליי גם אור חוזר של חיים, נגיד שכר של חיים, אבל אפילו קצת, חוץ מהסגולה, חוץ מהשכר, אם אני באתי וכן אותו, שיעור, רב בא ומסר שיעור תורה. אשתי סיפרה שהיא למדה, שהיא למדה לפני החתונה, אז היה שם תלמידי המקום שם, כמה ככה, שדברים היו חדשים להם, בנות שבתהליך של תשובה, של התקרבות, אני חושב שאתם בת אחת עם הרבה תמימות והרבה רצון להתקרב, ואתה יכול לשמוע חידוש, הייתה לי באמת שואלת את הרב, את המורה, את המורה, את המרצה, זה ברצינות מה שאתה אומר? זה ככה, זה באמת? כן, אתה מתחיל לבכות. מי שיש לו כזה תלמיד, שכשהוא מדבר, התלמיד שואל אותם אם זה באמת, ואם זה באמת הוא מתחיל לבכות, אז הוא מתחיל להבין שמה שאומר זה באמת, שיש איזה חיים, שיש איזה כל... כעת, לראות איך זה פועל לתלמיד, הוא אומר לו, טוב, אולי כדאי שזה יפעל גם עליי. יש איזה משקל, מעבר למשקל שאני ייחסתי לזה, יש איזה חיים עצמאיים, יש איזה חיים ממשיים, והחיים האלה הם חיים לאחיות, הדיבור הוא חי וקיים, חי בעצמו, וחי... להחיות את הזולת ויכול גם להחיות אותי. חיים הם למוציאים בפה. זה היום החמישי של ההוד, שביסוד הוד זה גם אור חוזר, הד, אני מדבר, ופתאום אני שומע את מה שדיברתי, אשמע לאוזניך מה שאתה מדבר בפיך. בינם תקשיב למה שאתה אומר. זה חשוב, זה חי, זה משמעותי, זה אמור להחיות גם אותך, אם תקשיב לזה, אם תיתן לזה להדד אצלך באוזניים. זה היום החמישי. היום השישי, זה עוד חידוש. האדם שמדבר, המדבר שמדבר. כאן, לקראת סוף השיעור, אז אולי נגיד את זה בקיצור, אבל זה מה שהרב אמר כאן, מאוד ראוי להרחיב בו. הוא אומר שבדיבור יש תכונה של אדם. אדם נקרא מדבר. אדם חושב, אדם מעמיק. מה זה מדבר? למה נקרא מדבר? יש פלא אלוקי בדיבור. ניתנה בו דעה ודיבור, נפש חיה, הוא יותר חי, הוא יותר מדבר, הוא יותר, הוא מתחדש, הוא נבדל מכל החי בעולם, בזה שהוא מדבר, מה שאתה מדבר, זה מה שעושה אותו אדם, אדם זה לשון אדמה לעליון,
אדם נועד להיות בצלמנו כדמותנו. דמותנו זה כוח ההידמות שלו, הוא יכול להידמות לשם. ובמה מתבטא ההידמות שלו לשם? הדיבור. כן, כל ימי המעשה, עד יום שישי, השם מדבר ומדבר ומדבר, והם הולכים יום, במקום סדר, 10 מאמרות, מגיע לאדם מדבר, והוא מדבר, והוא שם אצל האדם את כוח הדיבור. האדם בעצמו הופך להיות מדבר, בזה הוא דומה לשם. אז אם אני מבין את זה, אני מייחס לדיבור משמעות אחרת, בספרי חסידות, הפרי הארץ מדבר על זה, העיניים מדבר על זה, שכשאדם מדבר יש לו יראה, יראה מהדיבור, למה יראה? כי יש גילוי שכינה, כשאני פותח את הפה, זה לא אני מדבר, שכינה מדברת מתוך גולו של משה, ואצל כל אחד צריך להיות בחינה של הדבר הזה, שכשהוא מדבר, זה פשוט, האמת זה פשוט עוד שלב, אם יש בדיבור צמיחה, שהיא מעבר למה שתכננתי, ויש לדיבור עוצמה לפעול במציאות, מעבר ליכולת שלי לחולל דברים, הדיבור פועל, ויש לדיבור חיים משל עצמו, אז הדיבור זה גילוי אלוקי, זה לא אני, יש בדיבור אלוקות. ישוב, יש אדמה לעליון, שאני מדבר, קורה כאן משהו אחר. ואין הרב הרחיב בזה קצת, מה זה צלם ודמות, כדאי ללמוד לפנים, אבל כשיש שכינה מדברת מתוך קרונו, והדבר הזה עוד פעם, אפשר להגיד שמישהו הוא קדוש, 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 והוא מכוון כוונות בכל מילה, ואז דיבור שלו אלוקי, אבל זה לא הכוונה כאן. זה כמעט הפוכה. הדיבור הוא להידמות לשם, וכשאני מדבר, זה יוצא טבעי. משה פותח את הפה, ושכינה מדברת מתוך גבונו של משה, זה לא משהו תכנן. זה מדעות טבעית, זה מה שיוצא בדיבור, אבל לא רק שהוא מרגיש שיש צמיחה בדיבור, ולא רק שהדיבור חי חיים של עצמו, אלא שהשם שם בפה שלי את המילים. יש כן גילוי אלוקות בתוך המילים. זה היסוד שביסוד, זה השבוע, זה היום השישי של היום השישי. שוב, אז דיבר על זה, כל ההקשר כאן, התקשורת זוגית, שבני זוג מרגישים ומדברים שהתקשורת שביניהם זה שכינה, זה שכינה מדברת תוך גרונה, ומלא שכינה ביניהם. יש לי את העולם הפנימי שלי, ויש לך את העולם הפנימי שלך, אבל כשאנחנו צריכים לדבר, אז שכינה ביניהם, שכינה בתוך הדיבור שמתנהל בינינו. היום השביעי, זה המנוחה שבאדם, המנוחה שבמדבר, בת שבת, בת מנוחה, היום שוב, היום האחרון הוא סוג של היפוך. בינם דיבר, והדיבור הלך וצבר תאוצה, וברור מה לדבר, מה לא לדבר, אז הדיבור צומח, ומנהיג, וחי, ואלוקי, והשבת, שתוק. בקושי יתירו לומר שלום בשבת. למה? כי אין דיבור? לא. אלא כי יש משהו יותר חזק ויותר עמוק בתקשורת לא מילולית. אין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם, בכל הארץ יצא קבם ויצא תבל מיליהם. יש את השם, בשמש וירח את המאורות של העיר, והם בכל הארץ יצא קבם ויצא תבל מיליהם, הם מדברים כל הזמן תמיד, אבל אין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם. אפשר לדבר, הדיבור שותק, הדיבור נח, אבל זה לא שאין דיבור. בתוך השתיקה, אם פתחנו את הכל באור וחושר משפים בירמוביה, שאתה מדבר, יש שתיקה ומתוכה דיבור, ויכולתי לדבר את השתיקה, ויש עוד בן בני זוג שהתקשורת היא מאוד טובה, ודיבור הרבה, יש שלב שבו השתיקה היא מעבר לכל הדיבורים. לדבר זה כשצריך לדבר, אבל אנחנו מבינים אחד את השני, ומתקשרים אחד עם השני, ואחרי הדיבור נשארת שתיקה שהיא יותר, כל מה שאי אפשר היה להגיד נמצא בה ומתבטא בה, שוב שתיקה, כדי שבעת רצון, נינוחה, מבינה, הסברנו מה שאתה צריך להסביר, התגמרנו בפרים, כעת אנחנו שותקים ביחד, לא שותקים, שותקים ביחד לא במובן שאנחנו יכולים לשתוק ונוח לנו עם זה, אלא השתיקה שלנו היא ממש משותפת, השתיקה היא מדברת, לא שתיקה רועמת במובן שהשתיקה לא נוחה ולא נעימה, אלא הפוך, השתיקה בתוך כל התקשורת הלא מילולית שלנו, ההבנה ההדדית שלנו, מה שנבנה על כל הדיבורים, נמצא כאן בחדר. אנחנו מתקשרים גם באין עומר ואין דברים, ולנשמע קולם. אז זה השבת של השבוע של היסוד, זה המנוחה שבתוך הדיבור. זאת אומרת, עד כאן, נחזור בכותרות. אור שבמדבר, זה צריך פיך ואירות ואירך חווה שיש כאן אור, ושאפשר לבטא אותו, והאור הזה בא מתוך השתיקה, מתוך הסוד, מתוך הצניעות, והם עדיין משמשים בירבוביה. אני הולך לדבר, את מה ששתקתי קודם, והדיבור לא שולל את השתיקה.
איך? זה תהליך שלם, אבל זה ההתחלה, זה המוטיבציה. המוטיבציה לגלות חסד, לקחת את האור הפנימי שיש לי ולהביע אותו. והאור הפנימי הזה הוא אור צנוע, הוא אור שמשמש עם חושך. רקיע שבה מדבר, היום השני, היכולת להבחין. אתה רוצה להיות מוציא טוב מהפה ותיזהר לו להיות מוציא רע מהפה. התפארת שביסוד, הצומח שמדבר, זה שבתוך הדיבור יש צמיחה והתפתחות ויצירה שלא חשבתי, לא משוערת קודם. לא חשבתי עליה קודם. המאור שבדיבור זה כוח ההנהגה שבדיבור. ידבר דבר אחד לדור, שהדיבור היא מגמה מעשית שפועלת באמת במציאות. החי שבדיבור זה שהדיבור יש לו חיים משל עצמו, וממילא לא רק של חיים כלפי הזולת, אלא גם חיים הם מוציאים בפה. הדיבור שמחיה גם אותי. המדבר שבמדבר, האדם שמדבר, זה העבודה שבדיבור יש אדמה לעליון, יש גילוי אלוקי, שכינה מדבר לתוך קרונו. מה שאתה אומר זה מה שהשם מפיל לך בדעתך, ויש לזה המון המון משקל וחשיבות, צריך תיקון ורוש של הדיבור קודם, ובסוף, בת שבת, בת מנוחה, המנוחה שבדיבור, הדיבור ש... שיכול לנוח. כי אין עומר ואין דברים בלי נשמע קבם, ואז על פי כן, בכל הארץ יצא קבם וקצת הבל מיליהם. התקשורת ממלאת את החלל כל הזמן, תקשורת טובה ונכונה ואמיתית, גם כשלא מדבר. שיהיה לנו שבוע של תיקון הדיבור, תיקון התקשורת, של תקשורת טובה ויסודית ובריאה, בשורות טובות וכל העניינים.